הבטיחו שינוי, דיברו על ריפוי, עשו ניסוי, והניסוי נכשל. וזה מה שקורה כשלוקחים פייק ימין עם שמאל קיצוני, מערבבים עם האחים המוסלמים והרשימה המשותפת, זה מה שמקבלים. ובדיוק על זה הבחירות הקרובות. האם שוב תקום כאן ממשלה כושלת של לפיד, שתלויה באחים המוסלמים והמשותפת בתומכי טרור, או ממשלה לאומית רחבה ואיתנה בראשותנו, שתחזיר לישראל את הגאווה, את העוצמה ואת התקווה. הממשלה היחידה, שיאיר לפיד יכול להקים, היא עם האחים המוסלמים והרשימה המשותפת. לפיד כבר סגר, תקשיבו לי טוב, יכולים להכחיש כמה שאתם רוצים, לפיד כבר סגר עם רע"מ והמשותפת. לפיד אין לו ממשלה בלעדיהם, זו מתמטיקה פשוטה, הוא מבין את החשבון הזה, הוא יודע לעשות. לכן אל תאמינו להכחשות, כי במו עינינו ראינו שזה מה שהחזיק אותם בחודשים האחרונים. אל תאמינו לחתימות באולפנים, הזהרנו מפני זה ערב הבחירות הקודמות, והסוף ידוע. כל מה שהזהרנו שיקרה, קרה. אחד לאחד. וזה מה שיקרה גם פה, אם לא נקים את הממשלה הלאומית האיתנה שהעם מייחל לה.